בטוחה שנהנתם מהשירים. ואם לא זיהיתם את השיר האחרון, אז זה היה אריק ברמן עם השיר המתוקות האחרונות, שזכה להצלחה רבה מאוד. אתם איתנו בפינת הפדיחה השבועית. נמצאת איתנו כבר מאזינה הבאה, אילנית. לא אילנית, אילנית. כן, אילנית, ספרי לנו על הפדיחה שלך. וואי וואי, איזה פדיחה, אתם לא מאמינים. טוב, אני אספר לכם, אז ככה. אני מקשיבה. שבוע שעבר יצאתי לדייט עם איזה בחור מזה חמוד. ישבנו ככה באיזה מסעדה יוקרתית, משהו על הרמה. הסתכלתי בתפריט, הזמנתי את המנה הכי יקרה, וואלה, הבן אדם עמיד משכמו ומעלה, לא חסר לו כלום. בקיצור, בחרתי לי ריביולי סלומון ברוטב שמנת, משהו כבד כזה, וואלה, והייתי חייבת להזין עם איזה סלט בצד. הזמנתי לי סלט קרוב, אני מתה על קרוב. וואלה, גם אני מתה על קרוב, אבל בואי נגיע לפואנטה של הסיפור. בקיצור, יצאנו מהמסעדה, כמובן שהוא שילם על הקון, כן? עלינו על האוטו והרגשתי שכל במפר, מה זה מקפיץ לי את הקבע? הרגשתי שאם אני לא משתחררת קצת מהרעלים שניפחו לי את הבטן, אני מה זה התפוצץ. בינתיים אני מנסה ככה להשכיח ממה שקורה לי בבטן, ואני נהנת לי מהסיסולים של משה פרץ כפרה עליו. באותו רגע, מה זה הבזיק במוחי רעיון? כן, בזמן הסלסול של משה, אני מנצלת ככה את ההזדמנות להשתחרר קצת מה יש. אבל מה, מרפי לא הפסח עליי. ברגע שנתתי בראש, עלינו על במפר והדיסק קפץ והייתה דממה. אני לא מאמינה לך. דממה עד שהפרחתי אותה. השם ישמור, לא ידעתי מה לעשות. אז שיחקתי אותה כאילו זה לא בא ממני. אבל הבחור, מה זה לא קנה את זה? קיצר, הקרוב הארור, מאז הקרוב הארור הזה לא שמעתי ממנו מילה. די נו, אני לא מאמינה לך. אבל לא משנה, תמצאי לך בחור חדש. אז אנחנו פה עם סיפור עם השברוח מרענן במרכאות. כן, ודרך אגב, המסקנה שלי שבדייטים בנות לא לערבב כרוב עם שמנת וסלומון, אחרת תגמרו כמוני, גרוע מאוד. אילנית, תודה על הפתיחות. אני בטוחה שהבנות שיזינו לתוכנית יישמו את המסקנות שלך. אז אחרי סיפור כזה, אין שיר שמתאים יותר מהשיר "Oops, I did it again" של בריטני ספירס. הוא הסינגל הראשון מתוך אלבומה השני של זמרת הפופ, והוא יצא בשנת 2000. השיר הוא אחד משירי המוכרים של ספירס בתקשורת ובציבור, מאחר שהשיר הפך לאחד מהסינגלים המצליחים ביותר של ספירס. יישארו עמנו! Did it again? I made you believe we're more than just friends. Oh, baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious. 'Cause to lose all my senses, that is just so typically me. Oh, baby. ואת חמודה, את אחלה חמודה, כפיים שיגעון, קמפרי. רואה אותך רוקדת את אחלה ואת חמודה, את אחלה חמודה, כפיים שיגעון, קמפרי.
את אחלה חמודה. כפיים. שיגעון. קמפרי. חזרתם אלינו, השיר האחרון ששמעתם נקרא אחלה חמודה של בני בשן. ב-2011 יצא השיר עם להקת בום פעם. השיר נכתב כפרודיה לזמר הים תיכוני. אחד השירים האהובים עליי גם כן. היום התוכנית שלנו קדושה במיוחד. ועכשיו נעבור לפינה שהובלה במיוחד, פינת האפליקציה. כמו בכל שבוע אנחנו נשתף אתכם באפליקציה חדשה מעולם המשחקים. שחקו איתנו ותוכלו לזכות בפרסים. התקשרו למספר 1-800-69-69-69. האפליקציה השבועית נקראת אקינטור. אולי חלקכם מכירים. הרעיון שלה הוא שהשחקן חושב על כל דמות מפורסמת שעולה למוחו. גם כן, הקשות ביותר, הג'יני מזהה את כולם, מניסיון. על פי שאלות מנחות, הג'יני מזהה את הדמות. אז אם תהיית מי הג'יני במשחק, אז כן, זו אני. והיום איתנו על הקו שרונה. שלום שרונה. לילה טוב, שרית. בת כמה את שרונה ומאיפה? אני מאז מתרגשת להיות ככה בשידור. אני בת 27, מרשפון, ואני ממש ממש אוהבת התוכנית, מאזינה לה בקביעות. וואו, תודה רבה על הפרגון, שרונה. שרונה, את מכירה את האפליקציה אקינטור? את האמת שמה זה לא, כאילו הטלפון שלי הוא משנות התרתח, אבל אני אשמח אם תסבר לי. אז ככה שרונה, משחק אקינטור אומר שאת בוחרת לך מפורסם, לא חשוב מאיזה תחום. אני שואלת אותך שאלות מנחות, ואת עונה לי בכן ולא. וכך את מנחשת מי אותו מפורסם שחשבתי עליו. אבל, שחשבת עליו, סליחה, אבל במשחק שלנו זה הפוך. את תשאלי אותי שאלות ותוכלי לזכות בפרס כמובן, אם תצליחי לנחש. יש מבין? נראה לי שכן. אוקיי, אז בוא נתחיל לשחק. יש לך 5 שאלות. אני כבר יכולה לקצץ לך בשאלה. אותו מפורסם הוא זמר או זמרת כמובן בהקשר התוכנית. אוקיי, אז הוא גבר או אישה? הוא גבר. מחול או מהארץ? מהארץ. מעל גיל 30? לא, שרונה, נשארו לך עוד 2 שאלות, אני מבזבזת אותם על שאלות כלליות מדי. הוא זמר כזה, משהו, תחום עממי כזה, מוזיקה ים תיכונית אולי? כן, קלט. נשוי? לא, שרונה, נגמרו לך 5 שאלות, את צריכה לנחש כבר. וואי, את האמת שאין לי מושג, אני לא מכירה זמרים במוזיקה מזרחית. את יודעת מה, אולי משה פרץ? לא, שרונה, לא נורא, פעם הבאה, זה עומר אדם. תודה לך, שרונה, שהיית איתנו. ואנחנו עוברים למאזין הבא. זו מאזינה, רותם. רותם, תקחי ממני את הפרס כבר. מה שלומך? מאיכן את ובת כמה? היי שרית, הכל מצוין. אני בת 24 מירושלים. רותם, כבר נתקלת באפליקציית האקינטור? את האמת שאני די מכורה לזה, כאילו אין מצב שאני נכנסת לאפליקציה ולא נתקעת שם שעה שלמה. אבל אני גם ממש תותחית בה, אז הגעתי לקחת לך את הפרס. אין מישהו שתשמח יותר ממני כדי שתקחי את הפרס. אז חבל על הזמן שלנו, בוא נתחיל במשחק. יש לך 5 שאלות. גבר או אישה? אישה. זמרת? רותם, עד עכשיו את לא ממש טובה, את יודעת. הרי את יודעת שמדובר בזמר או זמרת. התבלבלתי קצת. אז כן, רותם, זו זמרת. אישה, אולי מוזיקת היפ-הופ? כן. היא הופיעה לאחרונה אולי בארץ? תביא לי לזכר, את האמת שכן. טוב, אז נראה לי שאני אנחש, כאילו, מספיק לי. רותם, יש לך עוד שאלה, חבל. לא, את האמת שאני די בטוחה בעצמי, אני מעדיפה לקחת את הסיכון. כי אם לא תנחשי, אין לך עוד הזדמנויות. סבבה, אני חושבת שזו אולי ריאנה. כל הכבוד, רותם, עד עכשיו זלזלתי בך, אבל אני חוזרת בי. זוהי, את זוכה בספא זוגי. תודה רבה, רותם, מסאז' מענה. יאי, אימא לך, אני סוף סוף, אני מה זה זקוקה לזה, שרית? מה זה תודה? איזה כיף. יאללה, תהני. אז אחרי משחק עם ניחוש מהיר במיוחד, נעבור לשיר החדש של ריאנה. הוא נקרא Where Have You Been. במקרה, גם הצלצול שלי. ב-30 לאפריל 2012 יצא לאור השיר מתוך האלבום Talk the Talk. השיר הגיע למקומות הראשונים ומצדים שונים בעולם. אז בואו תשמעו ותבינו למה. I've been everywhere, man, looking for someone. Someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe. Looking for you, babe. Searching for you, babe.
ריאנה אחת מן הזמרות המצליחות בעולם, ומחזיקה המספר הגבוה ביותר של שירים שהגיעו אל המקום הראשון במצעדים. מקווה שנהנתם מהשיר לפחות כמוני. אחרי תוכנית עמוסה במיוחד, תודה לכל המאזינים שהיו איתנו, למאזינים שהשתתפו. מקווה שלמדתם דברים חדשים, ואם לא לפחות, נהנתם. אז הנה עוד תוכנית הסתיימה לה לצערי. היה לי מאוד מאוד כיף. אתם מוזמנים לשוב אלינו בשבוע הבא, באותה שעה, באותה תחנה כמובן, 106 FM. לילה טוב לכם, אנשים יקרים. I'm